אני לא אשכח את הפעם הראשונה שהגעתי לראות דירה במכרז, נכנסתי לחדר ומצאתי את עצמי אישה לבד. רק אני ועוד 20 גברים. ובאותו רגע עלתה לי שאלה אחת, איפה כל הנשים? איך ייתכן שאנחנו, שמנהלות בתים, תקציבים וחלומות, לא נמצאות איפה שהעתיד הכלכלי שלנו נבנה? ולשם נכנסת אומנות הנדל"ן, פודקאסט שבא לסלול דרך חדשה לנשים, דרך שמחברת נדל"ן עם תודעת שפע, אינטואיציה נשית ועוצמה של מי שמבינה שהחיים שלה והעתיד שלה בידיים שלה. אני נילי, יזמית נדל"ן וציירת, והייעוד שלי הוא ללמד נשים ליצור הזדמנויות בנדל"ן. ואני תמי, מנטורית לתודעת שפע ומלוות משקיעות נדל"ן, וכאן נלמד אותך לא רק איך להיכנס לעולם הזה, אלא מי את הופכת להיות כשאת נכנסת אליו. אז ברוכות הבאות לפודקאסט אומנות הנדל"ן, הדרך של נשים להשקיע, לפרוח ולבנות חופש כלכלי בדרך שמתאימה להן. היי תמי. היי נילי. מה העניינים? ברוכות הבאות לעוד פרק של אומנות הנדל"ן. איזה כיף שאתם פה איתנו. נכון, איזה כיף להיות כאן. רצינו לדבר איתכם היום קצת על טעויות שנשים שמתחילות להתעסק בנדל"ן עלולות לעשות. האמת שזה טעויות שגם גברים עלולים לעשות, אבל אנחנו פה בשבילכן הנשים. נכון. אז בואו נתחיל לדבר קצת על דברים שחשוב לשים לב אליהם. טעויות של מתחילות. בדיוק. כן. אז הטעות הראשונה? הטעות הראשונה, בואי נדבר על אסטרטגיה. כן, הדבר הכי חשוב, אסטרטגיה, תוכנית, לדעת רגע לאן את הולכת ולמה את עושה את מה שאת עושה. נכון. בעצם כמה חשוב כשאת, רגע לפני שאת מתחילה, את יודעת שאת רוצה להשקיע בנדל"ן, את לא יודעת בדיוק באיזה סוג של נדל"ן ומה את רוצה שהוא יביא לך, אז חשוב מאוד לשבת רגע ולראות איפה את נמצאת היום בחיים, לאן את רוצה להגיע, כמה כסף יש לך כדי לשים, כמה הון פנוי, כמה הכנסה חודשית, את יכולה בעצם להשקיע בדבר הזה, ודרך זה לבנות איזושהי תוכנית עסקית, שתדאג להביא אותך לשם הכי טוב והכי מהר שרק אפשר. אני רוצה רגע שנייה למי שלא מהעולם של הנדל"ן להבין מה זה אסטרטגיה. אז כזה טעימה כללית, למשל, יש אסטרטגיה שאת יכולה לקנות לעצמך דירה לטווח רחוק. אני קוראת לזה מין דירה פנסיונית. זאת אומרת, דירה, יד שנייה. לקנות ולהחזיק. כן, בדיוק, שהיא תביא לך הכנסה, ומבחינתך ככה את מבטחת את הפנסיה שלך. יש אסטרטגיה של לעשות פליפים. בעצם לקנות דירה, להשביח אותה, למכור אותה. ודרך זה להגדיל את ההון העצמי שלך. נכון. יש אסטרטגיה של לקנות איזשהו נכס מסחרי. נכון. שייתן לך הכנסות כל חודש, לפעמים מההתחלה, לפעמים עוד כמה חודשים, ומתנהג בצורה קצת אחרת. נכון. יש למשל את כל עולם הקרקעות, שזה ממש כאילו לטווח מאוד ארוך, כן להגדיל את ההון, אבל גם פה אני רק רוצה לשים איזשהו דיסקליימר, שלכל סוג של עסקה יש את הדברים היותר סולידיים והפחות סולידיים, עם היותר ריסק והפחות ריסק. זאת אומרת, יש לאנשים איזושהי נטייה לחשוב של כל עסקת יד שנייה היא סבבה ואין בה ריסק. לעומת זאת, כל עסקה של מרכז מסחרי זה סופר ריסקי. גם פה, כאילו, ברגע שלומדים את הדברים, מגלים שיש מנעד רחב, ויש את הדברים היותר ריסקים והפחות ריסקים, אבל כמו כל דבר צריך להבין. נכון. אז וזה מה שמביא אותנו, האמת, לחקר שוק. נכון, אבל רגע שנייה לפני חקר שוק, עוד כמה מילים רגע על אסטרטגיה, כי יש פה איזשהו עניין. כשאת יודעת מה האסטרטגיה שלך, הרי את יכולה לעשות איזושהי עסקה, שהיא בול עבורך. זאת אומרת, נגיד סתם דוגמה, את רוצה עכשיו להגדיל את ההון, ומתאים לך מאוד פליפ. אבל מישהו אחר, בסיטואציה אחרת, מבחינתו הפליפ, זה ממש לא מתאים לו. אז הוא יכול לבוא ולהגיד לך איזה עסקה גרועה עשית, ואת יכולה לאכול סרט שאת באמת עשית עסקה גרועה, אבל מה שהוא מחפש... הוא לא יודע מה מתאים לי כרגע. בדיוק. אז ברגע שאתן יודעות מה אתן באמת רוצות וצריכות, אתן יודעות שהעסקה שעשיתם עבורכן, היא נכונה. נכון. וזה משהו שהאמת חשוב גם לבנות עם מישהו שמבין בדבר הזה, ושיודע רגע להכווין אתכם בהסתכלות ארוכת טווח, איך הכי כדאי לעשות את זה, ולהסתכל על כל מה שיש לכן היום, על מה תהיה הדרך הכי קצרה שלכן להגיע לאיפה שאתן צריכות. האמת שאני קצת מצטערת שלא היה לי מישהו כזה לפני 15 שנה שיכלתי להתייעץ איתו, ועשיתי מה שהיה נראה לי הכי נכון אז, ויכול להיות שהיום בדיעבד הייתי עושה דברים קצת אחרת, ואולי עושה את הדברים בזכות זה מהר יותר, כי את מסתכלת היום, יש חבר'ה צעירים, שבגיל 20 וקצת כבר קונים לעצמם יותר מ10 דירות, ואת מסתכלת ואומרת, וואו, איך זה יכול להיות? ודרך זה הם כל פעם קונים, מוכרים, מגדילים לעצמם עוד ועוד את ההון העצמי,
ובסוף זו שאלה של מי מכווין אותם, האם זה באמת מה שנכון עבורם, ואם כן, זה דבר מדהים, זה שהם ידעו רגע ללכת למישהו שיגיד להם, זה מה שנכון עבורכם כרגע, זה מדהים. עכשיו, האסטרטגיה הזאת לא בהכרח תתאים למישהי בת 40 שרק עכשיו נכון, מתחילה להשקיע, נכון. ואולי צריכה משהו אחר, אולי יש לה אנרגיות אחרות וזמן אחר, ודרך אחרת לחלוטין להגיע למקום שהיא רוצה להגיע אליו הכי מהר שאפשר, ובסוף צריך רגע לחשוב, להסתכל על זה עם איש מקצוע מבחוץ, ולהבין מה הכי נכון עבורך לעשות. נניח קני כרגע 3 דירות זולות, תחזיקי, תמכרי בעוד 10 שנים את אחת מהם, דרך זה תכסי את המשכנתאות, והופ, יהיה לך 2 דירות שאת מחזיקה forever, ותהיה לך מהם הכנסה פסיבית. וזה גם יכול להיות, לכי תעשי עכשיו 5 פליפים, תעבדי בזה קשה, תשקיעי בזה המון זמן ומרץ, אבל דרך זה את תגדילי את ההון העצמי, ותוכלי להגיע למצב שאת קונה דירות ומחזיקה אותן, בלי משכנתה גדולה, שהם יתחילו להביא לך הכנסה הרבה יותר מהר. בעצם זה הכל תלוי במקום בחיים שאת נמצאת בו, נכון. בסביבה שאת נמצאת בה, במה שמתאים לך, ובמה שיעבוד עבורך, כי בסוף גם אם יבואו ויגידו לי היום, לכי תקני 10 נכסים באפריקה, אני כנראה לא אעשה את זה. בסוף את צריכה גם לעשות משהו שאת מרגישה איתו בנוח, נכון. שתוכלי לישון איתו טוב בלילה, שאת מאמינה בו, ושתדעי שזה הדבר הכי נכון עבורך כרגע. נכון, האמת שלי כאילו בהקשר הזה מאוד מפריע, יש הרבה אנשים שהם כאילו מומחים בעולם של הנדל"ן, שמרשים לעצמם לבטל, עסקה שעשית לא טובה. ואני רק רוצה כאילו לשים פה איזושהי נקודה של כאילו, באמת תלמדו מה האסטרטגיה הנכונה לכם, נגיד, או סתם דוגמה, משפט, מחיר למשתכן זה טוב או לא טוב? כאילו, נכון, השאלה למי, השאלה מתי, השאלה איפה, באיזה שלב אתה בחיים, ברור, זה תמיד שאלה. אז תמיד כאילו, קודם כל, לפני שיוצאות לדרך ולפני שקונות נכס, כי זה הטעות לדעתי הכי גדולה של משקיעות מתחילות, זה להבין מה האסטרטגיה הנכונה לך. לצורך העניין, אם יש לך מעט הון עצמי, ועכשיו את תגידי, טוב, אז אני לא יכולה לקנות נכס, אז אני אקנה קרקע, אבל למעשה, את כן רוצה להגדיל את התזרים שלך. את יכולה למצוא את עצמך יושבת ומחכה לקרקע הזאת שתפשיר, גם 80 שנים, את אפילו לא תראי את זה בעוד איך בחיים. נכון, וזה כאילו, את חנקת את עצמך, וזה לא המטרה. אז קודם כל, לדייק את האסטרטגיה. ממש. והאמת שכאילו, אמרת חקר שוק, אבל בא לי אולי לדבר על הבעלי מקצוע, כי נגענו בזה הרבה. יאללה. אז כאילו, הדבר השני זה לחשוב שאת צריכה לעשות את זה לבד, כי יש כזה, לימדו אותנו, כן, את צריכה לדעת, ואת צריכה לזה. כן, צריך להבין, כדי שלא יחרטטו אותך מאוד מאוד בקלות, אבל לא לחסוך כסף על בעלי מקצוע. ממש, זה כאילו להפך, אני חושבת שאולי לבד את יכולה לרוץ מהר, אבל כקבוצה את יכולה לרוץ למרחקים. אז תלקטי לעצמך בעלי או בעלות מקצוע טובים. נכון, כאלה שאת סומכת עליהם, כאלה שיתנו לך את העצות הטובות, ולפעמים את תוציא על זה עוד קצת כסף, אבל זה יחזיר לך הרבה יותר כסף ממה שתוציא על זה. נניח בדק בית, אנשים נוטים לא לעשות בדק בית, כי אומרים, מי צריך את זה, חבל על הכסף, חבל על הזמן. בעלי בית לא אוהבים שעושים אצלם בדק בית, אז כבר יצא לי גם המון פעמים להתקל בבעלי בית שאומרים, אנחנו לא מוכנים שתביא, אנחנו לא מחכים לזה, מתקדמים בינתיים עם מישהו אחר, וזו טעות מאוד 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 גדולה שעושים, בסוף בדק בית עולה כמה 1,000 וקצת שקל, והוא עלול להביא לך בעיות, שיעזרו לך להוריד במחיר גם עשרות אלפי שקלים. אז תמיד שווה לעשות את זה, כדי להשתמש בזה אחר כך כמנוף להוריד במחיר, או כדי לדעת באמת לתוך מה את נכנסת, נכון. גם אם את לא משתמשת בזה, לפחות תדעי שזאת הסיטואציה שאת נכנסת אליה, ותוכלי להחליט בעצמך אם את רוצה להיכנס לסיטואציה הזאת, או שזה משהו שאת מעדיפה לא להיכנס אליו. נכון. בסוף לא להכניס את הראש למיטה חולה. אז כאילו את חוסכת 1,000 שקל, אבל מצד שני את יכולה להיכנס להרפתקה של עשרות של עכשיו דירה עם מלא בעיות רטיבות, ודברים כן. שיפגשו אותך עכשיו במשך 20 שנה, ולא תדעי מה לעשות איתם. ברור, אז זה משהו שהוא תמיד שווה. שמאות על אותו עיקרון. שמאות, וואו, שמאות מקדמית, לעשות אותה לפני שהבנק שולח אותך לעשות אותה. ולמה זה חשוב בעצם? כי נגיד את עכשיו בונה על איזשהו סכום שאת, הדירה מוצאת למחירה במחיר X, את מבחינתך, טוב, הבנק ייתן לי, יסתכל על הדירה במחיר X, ועל בסיס זה אני אקח את המשכנתה עם ה-75%, עם ה-50%, לא משנה. אבל פתאום בפועל, בא שמאי מטעם הבנק, ואומר לך, לא, גברת, זה לא שווה X, זה שווה X פחות 30,000 שקל. רגע, שנייה, אבל מה? אני לא בניתי על זה, איזה הפתעה. 30,000 זה המקרה הטוב, זה גם יכול להיות X פחות 500,000 שקל. וואו, כן, האמת ואז זה עלול להפיל את העסקה, ואנשים מוצאים את עצמם רגע בסיטואציה שאין להם אפילו מאיפה להביא את הכסף, לשים לעסקה שהם רצו כל כך לקנות. וחוץ מזה שהשמאות המקדמית גם יכולה לפתוח לך את העיניים, להרבה דברים שבוצעו בדירה, שעלולים לתקוע אותך בעתיד. נניח איזושהי הרחבה לא חוקית שבוצעה שם, מרפסת שסגרו שאין לה אישורים. עכשיו גם פה יש ערים שבהן זה לגיטימי, ושכנראה, נניח בתל אביב שאני מתמצאת בה,
כמעט בכל דירה, השמאים יגידו לך, פה קרה משהו שהוא לא חוקי, שימי לב, פה סגרו את המרפסת, פה לקחו קצת יותר מטרים, באמת זה קורה כמעט בכל מקום, כי לא בוצע פה הסדרה כמו שצריך לנדלן. אבל יש ערים שבהן אם יש מקרה כזה, נניח בנס ציונה כדוגמה, שיש בה המון דירות שהן כבר הרבה יותר מסודרות וחדשות, שם אם יש דבר כזה, את עלולה למצוא את עצמך אחר כך תקועה עם דירה שלא תצליחי למכור, בגלל שקרה בה משהו כזה שלא היה לגמרי חוקי, לא הוסדר בטאבו. אז באמת בכל עיר זה יהיה כנראה קצת אחרת, בכל בניין לפי הגיל של הבניין זה כנראה גם יהיה קצת אחרת, אבל זה דברים שאת לא תדעי לעלות עליהם לבד לפני שתביא את השמאות המקדמית הזאת, ובגלל זה חשוב לקבל את העצה הזאת ולדעת לשמוע, להחליט למה את שמה לב, למה את לא שמה לב, אבל לדעת למה את נכנסת, ושוב לדעת את זה לפני שאת חותמת על החוזה, ומוצאת עצמך בלי כסף מהבנק. נכון. אני רק רוצה לחזק את הקטע הזה של הפער של ה-500,000 שקל, כי זה נשמע כאילו הזוי, אבל אני אגיד שזה יכול להיות אפילו יותר מזה, כי נגיד במתחמים של פינוי-בינוי, אז בעלי הנכס מקפיצים את המחיר, אבל מבחינת הבנק, זאת אומרת, הדירה עדיין שווה, כמו שהיא באמת שווה, היא שווה את ה1,000,000, 1,000,000 וקצת, ואנשים יכולים למכור אותה אפילו ב2 מיליון, ואז נכון, יש בגלל פער. שהיא הולכת לעבור איזושהי השבחה עתידית, בעצם הם נכון. מדמחרים את זה כבר היום, וגם אם נראה לכם שזה יהיה לכם שווה, אתם לא תקבלו את המשכנתה לפי הערך העתידי שלה, אתם תקבלו לפי מה שהדירה היום, כי הבנק לא בונה על משהו שאולי יקרה או לא יקרה בעוד נכון. 2, 3, 4 או 5 שנים, אז באמת גם שם זה מאוד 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 חשוב. האמת ששם אנשים יכולים ממש ליפול עם העסקאות האלה. נכון, אני לא בטוחה אם זה שמאות או בדק בית, אבל גם יש מקומות שבהם אם המבנה הוא מסוכן למגורים, אז אפילו את לא בהכרח תקבלי משכנתה. נכון. ואז כאילו את צריכה לעלות על זה לפני. זה גם בשמאות, האמת שזה משהו שגם יהיה כתוב בדרך כלל בטאבו, אפשר כבר לראות את זה לבד. קודם כל ללכת ולשלוף את הטאבו ברגע שמגיעים לנכס, יהיה כתוב שם מה קורה עם הבניין הזה, אם יש שם איזושהי בעיה, אם יש שם איזשהם עיקולים, את גם תראי את זה משם. כן, נכון, עיקולים, כן. יש כל מיני דברים כאלה בעצם שאת יכולה כבר לראות לבד, ויש דברים כאלה שאת לא בהכרח תשימי לב אליהם לבד, ופה באמת נכנסים לתמונה אנשי המקצוע. ועוד איש מקצוע חשוב, זה יועצת משכנתאות. אני אומרת יועצת, כי יש לי אחת בראש, אבל שהיא באמת כאילו אלופה. היא באמת חסכה לי מלא כסף, והיא חסכה לי מלא בירוקרטיות, והיא תקתקה לי את הדברים. הרי לפעמים, כל הקטע הזה שלה לשלם למישהו שמתקתק לך את העבודה, וואו, זה כזה כיף. זה קודם כל חוסך לך זמן והתעסקות, ובית כאילו גם מקליל את התהליך, בא לך אחרי זה לעשות עוד פעם. נכון, וגם בעצם זה שבסוף הם יביאו לך מהבנק גם ריביות שהן טובות יותר, ככל הנראה, אם זה יועצת שהיא טובה או יועץ שהוא ממש טוב, גם הריביות הטובות יותר, גם בעצם יצליחו להתווכח עם הבנק ולהביא לך את הכספים איפה שזה נמצא על התפר, ולא כל בנק ייתן לך את הכסף הזה, הם יודעים איזה בנקים נותנים מה, למי ללכת. נכון. ואני מוצאת הרבה נשים שהולכות אוטומטית לבנק שבו הן רגילות, בעצם לסניף שלהם, הולכות ושאלות את הסניף שלהם אם הם יוכלו לקבל את המשכנתה, ואיזה משכנתה שיוכלו לקבל, ובעצם לוקחות את זה כמובן מאליו, ולא מבינות שיש עוד כל כך הרבה אופציות לקבל כסף, בין אם זה מבנקים אחרים, ובין אם זה מגופים אחרים, כל מיני חברות ביטוח, או גופים שנותנים בעצם משכנתאות גדולות יותר ממה שאפשר לקבל, ואפילו דרך לקבל כספים שישמשו אותך בתור הנתח של ההון העצמי. יש פה כל כך הרבה דברים לעשות, עולם שלם של הזדמנויות, שלפעמים יועצת משכנתאות טובה, או יועץ משכנתאות טוב, ידעו לפתוח בפנייך את הדלת הזאת, ולראות דברים בעצם שאת אפילו לא יכולה לדמיין כרגע. נכון, יצירתיות כאילו גם, את יודעת, זה מה שהם עושים, הם מתמקצעים בזה. נכון, נכון, וכמה שאת תדעי את זה טוב, האמת שאני תופסת מעצמי מישהי שמבינה את העולם הזה ממש טוב, אני כלכלנית במקצועי, שנים עשיתי את זה לבד, ועדיין אני הולכת ומתייעצת ומשלמת על זה, כי אני יודעת שהם תמיד יוסיפו לי משהו חדש. נכון, כי הם חיים את זה, וזה סביבה דינמית, אנשים לא מבינים את זה, אבל זה באמת, כמו שאת אומרת, סניף אחד צריך להגיע בדיוק ליעדים שלו, אז הוא פתאום ייתן לך תנאים יותר טובים רק כדי שתבואי, וכאילו, צריך לחיות את השטח הזה. נכון. עוד בעל מקצוע טוב, מתווכים? תפות? מתווכים, וואו, זה כל כך חשוב. האמת שזה חלק מאיך את בכלל מוצאת עסקה. נכון. בואי, אתה צריך שנייה לתת להם את המקום, למה מה זה מלכלכים עליהם, ואני קוראת כאילו לפעמים כאלה, למה כל המתווכים, הם רמאים, הם נוכלים, אולי, חלק, לא כולם, ויש אנשים שעושים עבודה ממש טובה, שבא לך לפרגן להם, להפך, בלעדיהם לא תמצאי את העסקה הזאת. נכון, האמת שיצא שם כל כך רע למתווכים, אני גם שנים לא אהבתי לעבוד עם מתווכים, בלית ברירה נכנסתי לזה, כי בתל אביב נניח נורא קשה למצוא דירות בלי מתווכים, יש ערים שבהם זה יותר קל, יש ערים שבהם יש בעיקר מתווכים, אבל היום כשאני יודעת, שוב דברים שלא ידעתי פעם, כמו זה שכשתפתחי מערכת יחסים ממש טובה עם מתווך,
הוא ידאג להביא לך את העסקאות הכי טובות שיש. ואם רוב האנשים יושבים בבית וגוללים ביד 2 או בפייסבוק ומחפשים רק שם את העסקאות הטובות באמת בכלל לא מגיעות לשם. וכשאת מבינה את זה, את תדעי לקבל אותם ישירות מהמתווך, וכשתיכנס לו עסקה ממש טובה, הוא יתקשר קודם כל אלייך, והאמת שזה משהו ששווה הרבה יותר מ2% פלוס מע"מ, שווה לך אפילו לתת לו איזשהו בונוס נוסף, כדי שגם בפעם הבאה את תהיה הטלפון הראשון שלו. כי אחרת את תמצאי שיש את האנשים שעובדים עם המתווכים צמוד, הם מתקשרים אליהם קודם כל, ואז מגיעים אלייך רק שכבר נמאס להם. אני רואה את זה גם לפעמים על אנשים, לקוחות מתלבטים הרבה, חושבים הרבה, הלכו לראות כבר 10 דירות, ולא מצליחים לקבל החלטה, גם כשיש עסקה ממש ממש טובה מול העיניים שלהם, הם עוברים לפריוריטי הרבה יותר נמוך אצל המתווכים, והם כבר לא יהיו השיחה הראשונה, כי גם המתווך יאהב להביא עסקאות טובות למישהו שיודע לקבל החלטה מהירה, אז שוב, זה תמיד מתחבר למה האסטרטגיה שלך, וכמה דירות את הולכת לרכוש, אבל אם את יודעת שאת הולכת עכשיו לקנות כמה דירות, וואו, כמה חשוב לפתח את הקשרים הטובים האלה עם הכמה מתווכים, שידעו שאת הראשונה שהם מתקשרים כשמגיעה עסקה ממש טובה, ושהם הולכים לעבוד בשבילך מול המוכר, ולהביא לך את העסקה בפחות כסף, או להביא לך עסקה שהיא טובה יותר, או ללכת לדאוג לתנאים טובים יותר, שתקבלי אותה מהר יותר, שתקבלי אותה בצורה אחרת. בעצם הם יכולים, אפשר להשתמש בהם ככלי, שיעזור לך לקבל עסקה הרבה הרבה יותר טובה. נכון. ובהחלט זה פונקציה מאוד חשובה. האמת שאני לפני שפניתי למתווכים, אז עשיתי קצת שיעורי בית, כאילו לא רציתי לשרוף את זה, אז כאילו כן התכוננתי, והבנתי איזה אזור אני רוצה, ומה הסכומים שם של הדירות, ואז עשיתי בדיקה כאילו עקרונית, אם אני יכולה לקבל מהבנק את הסכום הזה, ואז כשבאתי למתווך, וכבר אמרתי לו, יש לי אישור עקרוני, אז כאילו... הוא פתאום מסתכל עלייך אחרת. כן, כי הוא יודע שאני רצינית, הוא יודע שאני מבינה על מה היא מדברת. אז זה גם כזה טיפ של כאילו, אל תמהרו להתקשר רגע למתווכים, קודם כל תעשו את ההבנה מה האסטרטגיה, ומה הסכום שאתם הולכות להשקיע, והאם באמת מהבנק אתם יכולות לקבל את הסכום הזה. כמה משכנתא תקבלו, האם אתם יודעות לעמוד בסכום החודשי הזה בעצם למה שתקבלו, ורק אז בעצם לצאת לדרך. נכון. וזה מחזיר אותנו רגע לנקודה של באמת חקר שוק. להחליט איפה את רוצה להשקיע, ולא להתפזר על כמה ערים. נניח אני זוכרת שכשאנחנו חיפשנו דירה בפעם הראשונה, אז התלבטנו אם אנחנו רוצים לגור בתל אביב, או בגבעתיים, או בהרצליה, ומצאנו את עצמנו מחפשים דירות במקביל בשלושת הערים האלה, לא בשכונות ספציפיות, אלא זורקים לכל הכיוונים. עכשיו זה מביא לך שפע של דירות, שנורא קשה להשוות ביניהן, נורא קשה לבחור, נורא קשה לדעת מה העסקה הטובה. עכשיו כשאת קונה דירה למגורים זה אולי קצת אחר, כי בסוף את גם רוצה דירה שיהיה לך כיף לגור בה, אז את מסתכלת על זה קצת אחרת מדירה להשקעה. אבל כשזו דירה שהיא להשקעה, חייבים רגע להחליט מה האזור שבו את מתמקדת, וגם לא רק עיר, אלא ממש שכונה ספציפית בתוך העיר. אפילו זה יכול להיות רחוב אם הוא ממש, משמעותי, ממש, כן. אפילו רחוב או 2 או 3 או גג, 8 רחובות נגיד שאת מתמקדת בהם, ולהתמקד רק ברחובות האלו, להגיע למצב שבו את יודעת בדיוק הכל על השכונה הזאת, ואיך את יודעת להשוות שם בין הנכסים. נכון. אחרת, את יכולה להתברבר ולקבל מלא עסקאות שהן לא בהכרח העסקאות הכי טובות שיש שם, ואת לא תדעי את זה אפילו. זה הצפה של שפע, שאת פשוט הולכת לאיבוד. שפע במובן הלא טוב כן, במקרה נכון, הזה. נכון, זה ממש לא טוב. כי את לא יכולה להשוות שום דבר, והכל כאילו יכול להיות טוב או לא טוב, ותחושת בטן כזאת. אז באמת להתמקצע רגע עם עצמך, לפני שאת נעזרת בגורמים מקצועיים, איפה מתאים לך ואיפה נכון לך. נכון. וגם פה האמת שיש פה את האלמנט של הרגש, כאילו כמו נדל"ן זה גם חיבור לרגש, את בסופו של דבר איפה שאת משקיעה, את גם צריכה להאמין שיש בו פוטנציאל, זאת אומרת יש אנשים שישקיעו בדימונה, כי הם מאוד מאמינים בדימונה, ויש אנשים אחרים שישקיעו בדימונה, כי אמרו להם שטוב להשקיע בדימונה, ואז באים החיים, ויש אתגרים, ופתאום יש עניינים עם הדירה, או שפתאום הפרויקט לא מתקדם כמו שחשבתם, ואז מתחילות הספקנויות. כן, וזה משהו שקורה כל כך הרבה. נכון. אז צריך כאילו שנייה להשקיע בלב שלם עם אמונה. האמת שאני רוצה רגע להחזיר את זה, דיברנו קודם על מי היועצים שלך, ותקיפי את עצמך באנשי מקצוע. והרבה פעמים אנשים הולכים לקנות במקום מסוים, בגלל שחברים אמרו להם שנורא מגניב עכשיו להשקיע באופקים או בסדרות, או וואו, עכשיו ממש שווה להשקיע בקריית שמונה, או הנה אני השקעתי בחיפה, ובואו תשקיעו שם גם. והרבה פעמים את מוצאת עצמך הולכת אחרי העדר, או הולכת להשקיע במקום שבו החברות שלך השקיעו בו כרגע, במקרה הטוב בכלל שבו את מתייעצת על זה עם חברות, רוב הנשים בכלל לא מתייעצות על זה עם החברות, אלא קוראות בעיתון איפה מגניב עכשיו להשקיע, והולכות לפי זה, או איפה הולכת להיות הרבה התחדשות עירונית. או מקשיבות למשווקים וכאלה. כן, וזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות.
תמיד, תמיד, תמיד בחיים, אגב, לא רק בנדל"ן, אלא בכל דבר, תקשיבי לבעל המקצוע הנכון, תקשיבי למישהו שבאמת יודע להגיד לך איפה חשוב להשקיע, איפה כדאי להשקיע עכשיו, איפה המקום הכי נכון עבורך להשקיע עכשיו. כי אם למישהו נוח עכשיו להשקיע בדימונה, זה לא אומר שגם את מסוגלת עכשיו להשקיע בדימונה. את לא בהכרח תרגישי בנוח עם דירה שהיא כל כך רחוקה ממך, ואם כן, את צריכה למצוא שם מישהו טוב שינהל עבורך את הנכס, כי את לא תקפצי לשם כל פעם כשיש בעיה, ואת לא תקפצי להראות שם את הדירה לא להשכרה ולא למחירה. אז או שאת מוצאת מקום שאת מרגישה בנוח עם האנשים שנמצאים בו, ויש מישהו שמנהל עבורך את הנכס, או שאת מוצאת מקום שהוא בסביבה שלך, זה יכול להיות ליד איפה שאת גרה, זה יכול להיות ליד איפה שאת עובדת, זה יכול להיות ליד איפה שהמשפחה הכי קרובה שלך גרה, אבל בסוף את צריכה להרגיש עם זה בנוח, ולדעת שזה המקום שהוא הכי מתאים עבורך כרגע, ולא ללכת לפי טרנדים של עיתונים, או של חברים, או וואלה, כל החברים שלי קונים עכשיו בבאר שבע, אז גם אני אקנה שם, ואז למצוא את עצמך עם דירה שעומדת ריקה שנתיים. וואי, וכבר שמעתי על כל כך הרבה מקרים כאלו, אז באמת צריך רגע לתייק ולשים לב שבכל דבר את מקשיבה לאנשים הנכונים, ולא לכל אחד ברחוב בעצם, להקיף את עצמך באנשים שמבינים. האמת שיש, אבל יש כאילו כמה אספקטים בהקשר הזה של להקשיב לאחרים, כאילו גם לפעמים יש את השרלטנים האלה שהבטיחו לך 100%, אגב, אם מבטיחים לכם מספרים גבוהים, באמת, כנראה שיש פה משהו שהוא לא לא תקין. כן, באמת. נורה אדומה, לינק, שתבינו רק למספרים, כאילו, 10% תשואה זה מדהים. אם אומרים לכם 20-30%, כאילו אני מדברת על תשואה שנתית של דירות רגילות, כן? יש כאלה שאומרים לך 100% תשואה מהשנה. לא, מה 100% זה קצת חריג. מה קורה פה? כן, אז שנייה רגע, סולידי, מספרים, כאילו לרדת ושוב, לכי תשאלי, יכול להיות שיש כאלו, אגב, שמתעסקים בנדל"ן כבר 40 שנה, ויבואו ויגידו, מצאנו עסקה שבאמת באמת יש בה עכשיו 100% תשואה, זה יכול לקרות, כן, אני לא אומרת שלא. אבל הריסק שם כנראה הוא בהתאם. נכון, הסיכון כנראה בהתאם. שימי לב למי את מקשיבה, על מי את סומכת, ואל תלכי בעיניים עצומות אחרי כל מיני הבטחות. וגם, נכון, אני אגיד גם בהקשר הזה, אוקיי? יש אנשים שהם מומחים בתחום הנדל"ן, והם עכשיו משווקים איזשהו פרויקט, או מקדמים איזושהי אג'נדה שכביכול להם היא נראית הנכונה. ואז אנשים הולכים אחריהם, ופתאום הם מגלים, וואלה, זה לא מה שמתאים לי, אז אנחנו חוזרות לעולם האסטרטגיה, לא בהכרח, גם אם הוא גורו נדל"ן, גאון וזה, שנייה רגע תחשבים, אם זה משהו מתאים לך, אם תרגישי אם זה בנוח, אם תשני אם זה טוב בלילה. לגמרי. ממש. ואיזה עוד נקודה, אז דיברנו על חקר שוק, ודיברנו גם על שנייה רגע, הקולות של להקשיב לאנשים שהגיעו למקום שאת רוצה להגיע, אולי נדבר קצת על שיפוצים? כן, בוא נדבר על שיפוצים. האמת שבהקשר הזה, ברגע שאת מחליטה באיזה אזור את רוצה להשקיע, חשוב מאוד רגע לראות מי הסביבה שגרה שם, להתחיל להכיר את האנשים שמאוד אוהבים לגור שם, את האנשים שחולמים לגור שם, את האנשים שמחפשים שם דירות, ודרך זה את בעצם בונה את האבטר, את הדמות הזאת שלה את רוצה למכור. את מכירה את הדבר הזה, שכשאת נכנסת נניח לחנות של איקאה, אז הם מסדרים שם את הדגמים האלה של הסלון ושל החדרים, כדי שתיכנסי ותגידי וואו איזה יופי ותרצי לקנות כל פריט ופריט שיש שם. אז על אותו עיקרון, אם תדעי לסדר את זה לאנשים שנכנסים עכשיו לדירה שאת הולכת לשפץ, הם ייכנסו ויגידו וואו, נניח אם יש סביבה שיש בה המון המון סטודנטים, ואת יודעת שמה שהכי חשוב לסטודנטים האלה, זה שיהיה להם מקום להניח בו את הקורקינט החשמלי שהם משתמשים בו כל יום, מספיק שתעשי להם בכניסה לבית פינה לקורקינט החשמלי, וקנית את כל עולמם. וואי, זה באמת כזה. כן, זה ממש להכיר את הדמות שהולכת לזכור ממך את הדירה, או בעתיד הולכת לקנות ממך את הדירה, ולדעת לסדר את הבית בצורה שכשהיא תיכנס, יהיו שם הפרטים הקטנים שהיא תסתכל עליהם, והם יקנו את הרגש שלה, בעצם הם ילכו וידברו אליה, ויגרמו לה להגיד, וואי, זה מה שאני צריכה. נכון, הם יעדיפו את זה, כי את הבנת אותם ואת הצורך שלהם. בדיוק, כי דיברת לרגש שלהם. ממש. האמת שיצא לי לשמוע יזמים שמספרים על זה, יזמים שמקימים בניינים עם הרבה דירות, שהם בדיוק עשו את הדבר הזה, הם הלכו וחקרו איזושהי שכונה, ודיברו עם אנשים, וזאת הייתה שכונה דתית, שלהם מאוד היה חשוב, לדעתי, כל הקטע של נטילת ידיים, ובאיך שהם בנו את הדירה, אז הם נתנו את המקום הזה גם לשתי כיורים, וגם מקום לנטיית ידיים, ובזה בעצם הבניין שלהם היה יותר מבוקש מבניין אחר של יזם אחר. הם פשוט ידעו לכוון את זה, כן, גם את הגודל של החדרים, הם פשוט כיוונו לאנשים, כי הם הבינו מי גר שם. זה ממש זה. ללכת רגע וללמוד את הסביבה, להכיר אותה,
האמת שכשהולכים ברגליים ומכירים טוב את הרחובות שבהם רוצים להשקיע, מתחילים לראות מי האנשים שמסתובבים שם, ואז את יכולה להתחיל לדבר עם האנשים שמסתובבים שם, נכון. ולהבין רגע את הרוח, את מה מעניין אותם, מה הם רוצים, מה חשוב להם, ואגב, זה גם יעזור לך להשכיר ולמכור הרבה יותר בקלות, וזה גם יעזור לך לעשות את זה במחיר שהוא גבוה יותר, כי גם יהיו מוכנים לשלם על זה יותר, ברגע שאת נוגעת ברגע שלהם, הם יהיו מוכנים לשים את עוד כמה מאות או אפילו אלפי שקלים כל חודש, כדי לקבל את הדבר הזה שהוא מדויק עבורם, במקום דירה מעופשת שהם עכשיו צריכים להשקיע בעשרות אלפי שקלים כדי להרגיש בנוח לגור בה. ואז רגע, סליחה, הפצרתי אותך? לא, הכל טוב. אז לא, זהו, אז רציתי להגיד פה, שבאמת, כאילו, אחד מהדברים שמי שאוהב נדל"ן, אז הוא אוהב ללכת ולעשות את החקר הזה, ולבדוק את הדברים האלה, ולהכיר את האנשים ששם, לא כל אחד מתחבר, אבל זה בדיוק המקום, אגב, להגיד על עוד בעלי מקצוע, נקרא לזה, התפקיד החדש, או מלווה משקיעים, מלוות משקיעים, דברים שלא היה כאילו לפני כמה שנים, פשוט כאילו בישראל הבינו שנדל"ן זה חזק, ויותר משקיעים, אז נוצר הדבר הזה מלוות משקיעים, וזה בדיוק מהמקום הזה, כי לא כל אחד אוהב לעשות את החקר שוק, ולא כל אחד אוהב להכיר את האוכלוסייה, אבל זה הערך המוסף של מישהו שהוא מלווה או מלוות משקיעים טובה, שהיא תדע להגיד לך בשטח, מאיזה בניין להתרחק, ומה כדאי, איזה שיפוץ נכון לעשות בדירה הזאת, וכאילו את כל הדברים האלה שאתה חייב לספוג מהשטח. נכון, האמת שזה כל כך חשוב, עוד מקצוע שאני מצטערת שלא היה לפני 15 שנים אפרופו, כי באמת מלווה משקיעים טוב, מלוות משקיעים טובה, ידעו להגיד לכם בדיוק מה נכון עבורכם, שוב, בהתאם לאסטרטגיה שלכם, זה צריך להיות מישהו שכבר יודע בדיוק מה אתם מחפשים, יעזור לכם רגע לחשוב מה נכון עבורכם, יעזור לכם להחליט בהתאם לזה מה הנכס שאתם מחפשים, ובאמת ידע להכווין אתכם איך לשפץ, ואגב פה גם מתחבר לזה של השאלה איך אתם עושים את השיפוץ, כי גם יצא לי כבר להתקל במקרים שבהם נניח מצאתי דירה ואמרתי בואו תהפכו אותה לדירת 3 חדרים, זאת הייתה דירת 2 חדרים שהייתה ענקית על שטח של כמעט 80 מטר, ואמרתי בואו תהפכו אותה לדירת 3 חדרים ודרך זה נהיית פה אוכלוסייה ענקית שיכולה לזכור אותה. ואז שנה אחר כך את פתאום מדברת עם הבן אדם ואת מבינה שהוא לא עשה את מה שהצעת לו לעשות, והוא לא מבין למה הוא תקוע עם הנכס, והוא לא מצליח להזכיר אותו במחיר שבו חשבת שהוא יזכיר אותו. ואז את מגלה שהוא פשוט לא הלך ועשה את השיפוץ כמו שהמלצת, כי הוא לא בהכרח הכיר את האזור כמו שאת מכירה אותו, ולא רצה להשקיע את סכום הכסף הזה, אבל בסוף כשאתה יודע מה כדאי לעשות, ואתה מסתכל כמו שצריך על הנתונים ועל סכום הכסף שתצטרך לשים בשיפוץ, אבל הוא יחזיר את עצמו מהר מאוד בצורה, אז אתה תדע איך לעשות את הדברים בצורה הכי טובה שיש, ושווה לשלם עוד כמה שקלים למישהו שידע להכווין אותך לשם. כי אחרת אתה תמצא את עצמך בעצם עם נכסים שאתה עלול להיתקע איתם, או לקבל עליהם שכירות הרבה יותר נמוכה באלפי שקלים, במקום למנף את הדבר הזה שיושב לך בידיים, את הנכס הזה. שיושב לך בידיים, נכון. אז צריך באמת להכיר את הסביבה ששם אתם רוצות לרכוש את הנכס. איזה עוד נקודה אמרנו? האמת שעוד משהו חשוב, זה רגע לדעת איך למכור את הנכס. כי הרבה פעמים, כשתבואי למכור את הנכס, את תלכי ותסתכלי רגע בכמה מוכרים השכנים שלי, או האנשים האחרים בשכונה שלי, ואת לא בהכרח גרה באותו בניין כמו שלהם. לפעמים, את מכירה את זה בשכונות, אני ממש זוכרת את זה מהילדות שלי בקריית מוצקין, שנניח היית רואה מודעה למחירה על אחת הדירות בשכונה, ורואה שהם מוכרים את הדירה שלהם, בזמנו זה היה מחירים כאלה של 700,000, 800,000 שקל, וואלה, הוא מוכר ב800,000, אז אולי אני אמכור ב900,000. מכירה את זה? ואז אתה עשה מודעה של 900,000, ויכול למצוא את עצמך, עכשיו יושב 2 ומחכה למישהו שיקנה את זה ב900,000 שקל. מטורף. אתה אפילו לא יודע אם זאת אותה דירה, אם היא משופצת באותה רמה, אתה צריך רגע להסתכל על ההבדלים שבין הבניינים, אולי לאחד יש מרפסת, אולי זה גם לא ולשני אין בקומה, מי יודע מה, כן. והאמת, מה שקורה מהדבר הזה, זה שההוא של ה800, יראה שאתה מפרסם ב900, ויגיד, וואלה, הוא ב900, למה אני ב800? ואז הוא מעלה ל950, ואז אני אעלה ל1,000,000, וככה הלאה וככה הלאה, ובסוף שניהם ימצאו את עצמם לא מצליחים למכור את הנכס, ושוב, זה נכנס לאסטרטגיה שלי. עכשיו אם האסטרטגיה שלי היא למכור את הנכס, כדי לעבור הלאה ולהתקדם בחיים ולקנות כבר את הנכס הבא, אם הוא מוכר ב800, עדיף שאני אשים את זה ב780, ושיבואו אליי קודם ויקנו את זה ממני קודם. אז בואו רגע, תלמדו את הדבר הזה כמו שצריך, תסתכלו מה חשוב לכם, בכמה זמן אני באמת רוצה למכור את הנכס. ושוב, גם פה נכנסת השאלה של באיזה עיר אתם נמצאים, וכמה זמן הנכסים עומדים שם על המדף,
ואולי שווה לכם לחכות עד שלא יהיה מישהו אחר שמוכר בשכונה שלכם, ואתם תהיו היחידים, או ששווה לכם למכור את זה גם עכשיו, אבל במחיר שהוא קצת נמוך יותר, ובמקום לעבור התשה של חודשים על גבי חודשים שאתם מנסים למכור את זה, בואו תמכרו את זה בקצת פחות, ודרך זה תביאו את הבן אדם הראשון שמחפש לקנות את זה דרככם, ווואלה, זה שווה את זה, זה שווה את זה שמכרתם את זה ראשונים, התקדמתם הלאה, כבר קניתם את הנכס הבא, ולא תמצאו את עצמכם עכשיו באיזה מפח נפש של למה הדירה שלי עומדת שנתיים ריקה, והוא מכר את זה כבר מזמן. כן, האמת שכן, זה לפעמים כאילו לא הסכומים האלה זה... ממש, ואגב, לפעמים זה לא בהכרח הסכום, לפעמים זה גם יהיה, אפרופו להבין מי האב אותה ומי הבן אדם שאתה הולך למכור לו, לפעמים זה גם יהיה לדעת באיזה דבר קטן שווה לך להשקיע בדירה ולרענן אותה, לפני שאתה מעמיד אותה למחירה, מה הדבר שהכי חשוב לאנשים שבאים לראות דירות באזור הזה. ואם אתה יודע את זה ואתה תשקיע בדבר הקטן הזה, יכול להיות שזאת השקעה של 2,000 שקל, 5,000 שקל, שתעזור לך למכור את הנכס הזה מהר יותר וביותר כסף. הרבה פעמים את יודעת שנניח באזור הזה אנשים לא אוהבים לקנות דירה שהיא ריקה, הם אוהבים לקנות דירה שיש בה ריהוט, אז מספיק שתשימי שם איזשהו סלון, אפילו שהוא לא הסלון הכי וואו, הם ייכנסו וירגישו הרבה יותר בנוח לקנות דירה שכבר יש בסלון, והם לא צריכים עכשיו ללכת ולהשקיע בזה, אז תשימי על הסלון 2,000 שקל, אבל תמכרי את הדירה בעוד 20,000 שקל. זאת לדעתי אומנות, חבל על הזמן. אומנות הנדל"ן. נכון, כי את וואלה, הכי קל להוציא עכשיו, את יודעת, כאילו גם על שיפוצים אגב, שיפוצי קוסמטיקה שמקפיצים לך את הערך של הדירה, את השכירות, את ה... כן, והמון פעמים אנשים, אפילו מתווכים שנכנסים לנכס שמועמד למחירה, וממליצים לבעלי הנכס מה לעשות כדי למכור אותו ביותר כסף, ולרוב אנשים יגידו להם, מה פתאום? אין לי אפילו שקל לשים עד שאני לא מצליח למכור את הדירה הזאת, מה פתאום? אני לא משקיע בה אפילו עוד אגורה. נכון. ובמקום להבין שכשהם ישימו קצת, הם יקבלו הרבה הרבה יותר, הם מתקמצנים על עוד כמה שקלים האלה. בואו רגע תשימו, כן, תעשו את כמה דברים האלה. שפע. תסדרו את הדירה כמו שצריך, שתהיה נעימה לעיניים, אם יש לכם שם סוחרים לא טובים, תדאגו שהם לא יהיו שם כשבאים לראות את הנכס. נכון. או אם יש לכם שם סוחרים טובים, תגידו להם שתיתנו להם איזשהו טיפ ממש ממש גדול, אם הם יצליחו למכור לכם את הנכס ומהר. נכון. מכירה את זה שיש דירות שאת נכנסת, והסוחרים מדברים כל כך יפה על הנכס, וכאילו עוזרים למכור, ותמיד אני אומרת, וואו, איזה יופי, זה מדהים, ובסוף הם יקבלו על זה עוד כמה שקלים, אבל בזכות זה הדירה תימכר הרבה יותר מהר. נכון. במקום סוחרים ממורמרים שרק יגידו דברים לא רעים, ויתחילו להצביע על כל בעיה שיש בנכס. נכון. אז גם זה חשוב, תגידו זה להם... טיפים של אלופות אבל. ממש, ממש, כן. תגידי להם שהם יקבלו את העוד כמה שקלים האלה, תני להם איזה צ'ק גדול, נכון. תני להם שכירות של חודש, חודשיים מתנה אם הם יצליחו לעשות את זה, קנית את כל עולמם, ובתמורה הם יביאו לך קונים הרבה הרבה יותר מהר, הם אפילו יחסכו לך הרבה מהמורות בדרך. מלא זמן והתעסקות, ברור, כן. ממש, ממש. האמת שרציתי לדבר על איפה מוצאים, איפה מחפשים דירות. זרקנו כזה שרוב האנשים הולכים ליד 2 ולפייסבוק, אבל איפה כן? אז חוץ מהפייסבוק והיד 2 וזה, אז גם ללכת וליצור קשרים מאוד מאוד טובים עם מתווכים, כמו שאמרנו. נכון. והרבה פעמים כשאת יודעת באיזה אזור את רוצה להתמקד, לכי אפילו תתלי שם מודעות. נכון. אנחנו זוג צעיר שמחפש, אני אישה שמחפשת דירה בשכונה, דירה כזאת וכזאת, אם יש לכם תפנו אליי, תתלי מודעות, תמצאי דרך זה, והאמת שגם אם, או במקרה תגיד דרך זה למישהו שאפילו לא התכוון למכור, והוא פתאום יהיה מוכן למכור לך, ואפילו יתחבר לסיפור שלך וימכור לך בפחות, וגם אם לא, את תקבלי דרך זה כל כך הרבה מידע על מה שקורה בשכונה, שרק זה שווה לך. תעשי את הדבר הזה. האמת, הרבה פעמים יש מודעות לא נכונות שמפרסמים ביד 2 ובפייסבוק, וזה גם טיפ של אלופים רגע הולך להיות פה. אני פעם לא ידעתי, לא דמיינתי בכלל שאנשים מפרסמים מודעות שקריות, עד שלמדתי וגיליתי שכשאתה הולך ללמוד את זה אפילו ימליצו לך, בוא תפרסם מודעות שקריות, כי דרך זה אתה תגלה מה קורה בשכונה, ודרך זה אתה תדע באיזה מחיר כדאי לך לפרסם את הנכס שלך. נניח מישהו שמתכוון למכור, וקודם כל רוצה ללמוד את השוק שלו, הוא ילך ויפרסם הודעות סתם, אני עכשיו מוכר דירה כזאת וכזאת, ב1.5 שקל, ויחכה לראות כמה טלפונים מגיעים. ודרך זה את יודעת, אם אף אחד לא מתקשר, כנראה שהמחיר גבוה יותר. אם קיבלת עכשיו הצפה של 20 טלפונים ביומיים, כנראה שאת יכולה אפילו להעלות טיפה את המחיר, ודרך זה הם בודקים את הרגישות של השוק. מגניב, לא ידעתי את זה בעצמי. אז הנה, והרבה פעמים כשאת יודעת את זה, אז את גם תדעי להשתמש בזה לטובתך. את יכולה להשתמש בזה לטובתך, את יכולה לשים לב ולהיות זהירה יותר כשאת מתקשרת למודעות, את יכולה לדעת דרך זה רגע איך להזכיר, איך למכור, ובעיקר תסתובבי בשכונה, תכירי את האנשים, תכירי את המתווכים שמתמחים בשכונה. אל תלכי למתווך שעובד בכל תל אביב, לכי למתווך שעובד בשכונה הספציפית שאת רוצה לקנות בה, כי אז הוא יהיה מומחה, הוא ידע אפילו להביא לך עסקאות מכל מיני אנשים מבוגרים שרוצים למכור,
למי הם ילכו? הרי הם ילכו למתווך שמסתובב שם כל היום, שהם כבר יכירו אותו, כבר יסמכו עליו, ודרך זה הם ידעו להביא לך עסקאות שאת אפילו לא מדמיינת. כאילו לפעמים הם ידעו אפילו לשכנע אותו למכור במחיר שהוא ממש זול, וואלה יש לי מישהו שעכשיו מחפש, אם אתה רוצה במחיר הזה והזה, מוכר צ'יק צ'ק, הם יגידו לו כן, ודרך זה תגיעי לי עסקאות הכי טובות שיש. אז שוב זה מתחבר ללהכיר את השוק, להכיר את השכונה, להכיר מי המתווכים ששווה לך להשקיע בהם, לשבת איתם בכוס קפה, לעזור לדוג מהם את העסקאות הכי טובות שיש להם. ובאמת בסוף זה אנשים, נדל"ן זה אנשים. נדל"ן זה אנשים. תדעי להתחבר לאנשים, תדעי לדאוג שאנשים יתחברו אלייך, תהיי טובה ויהיו טובים אלייך. את אל תשקרי, אל תמציאי דברים, גם אם שמת מודעה כזאת, תעשי את זה באלגנטיות, או תני רגע למישהו אחר לעשות את זה עבורך, כאילו תהיי בסוף טובה לאנשים כדי ליצור את החיבורים האלה, כי אחרת את עלולה לשרוף את עצמך ולא למצוא נכסים. נכון. צריך לדעת איך לעשות את הדברים האלה בצורה אלגנטית, נכונה, ותמיד באמת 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 לשדר לעולם שאת באה בטוב, ודרך זה גם יבואו אלייך בטוב, וידעו להביא לך את העסקאות הנכונות. נכון, אני אומרת, ולכי תלמדי איך לעשות את זה. ולב רחב, וכן, ואני איתך, אני חושבת שגם אם בסוף את לא מתחברת לעולם הזה, תשקיעי בעצמך, תלמדי ממש, אותו, ממש. תכירי את הדברים, תדעי את השפה. האמת שכשאני הלכתי ללמוד ולהשתפר בזה, גם אחרי שכבר קניתי כמה וכמה נכסים, אמרתי, בא לי להיות טובה יותר, הלכתי ולמדתי את זה, וגיליתי עוד עולם ומלואו, והיום אני יודעת לקחת את זה ולהוסיף עוד יותר מהניסיון שלי, ובכלל לדעת איך להעביר את זה לעולם בצורה שהיא עוד יותר גבוהה, ותביא הרבה הרבה יותר ידע. וגם לדבר בשפה של נשים, יש פה את האלמנטים של הרגש, יש פה חשיבה אחרת, שונה מהחשיבה הגברית. נכון. לכי תשקיעי את הכמה שקלים האלה, תלמדי, תדעי איך לעשות את זה כמו שצריך, בסוף את הולכת לקנות נכס במיליונים, או אפילו כמה נכסים בשאיפה במיליונים, שווה להשקיע בעצמך. שזה גם מטורף, אגב. נשים נוטות להשקיע בהרבה דברים אחרים שהם פחות מהותיים, וגם עם הכסף פחות גדול, כמו נגיד, סתם דוגמה, לקנות רכב. אף אחד לא תקנה רכב כי איזה חבר אמר להם, הם יעשו כאילו כן בדיקה, או יעזרו בבעל מקצוע. ודווקא פה בעולם הנדל"ן, לא מספיק משקיעות בעצמם, בבעלי מקצוע, אז באמת כאילו, הכסף הזה, זה לא בזבוז, זה השקעה, זה לטפח את עצמך. תמיד שאת הולכת ללמוד משהו עבור עצמך, זה השקעה בעצמך. ממש. אגב, זאת השקעה מאוד מאוד חשובה, אני מאוד מאמינה בלשים עבור זה כסף בצד, כל שנה, לכי תלמדי משהו, לכי תשקיעי בעצמך, לכי לכנסים חשובים וגדולים, לכי תעברי עוד קורסים, לכי קחי לך מנטור, לכי תשקיעי בעצמך, זאת ההשקעה הכי טובה שאת יכולה לעשות בחיים. ובמקרה הזה, היתרון שלנו כנשים, זה ללכת עם האינטואיציה שלנו, ולשים את האגו בצד, ובאמת להרשות לעצמנו ללכת וללמוד, מה שגברים לפעמים אומרים, אני יודע הכל, בואו רגע שימו את האגו בצד, נכון. ובואו נלך ללמוד ממישהו שכבר יודעת לעשות את זה, זה שווה את ההשקעה, זה הכי הכי שווה. וזה גם באמת שווה את זה, וזה באמת הגדולה שלנו, שאנחנו לא מונעות מאגו. נכון. אז תודה שהייתם איתנו. איזה כיף, נילי. תודה לך, איזה כיף. וואו, תודה שהייתם איתנו עוד פרק, ונתראה בפרק הבא, ואם אתם עדיין לא במועדון שלנו, בואו תתרשמו, מועדון אמנות הנדל"ן, שווה לכם להיות שם, כדי להיות עם סביבה תומכת שתיקח אתכם למקומות אחרים, ולקבל עוד ועוד טיפים וידע שאולי אתם עדיין לא מכירות. הטיפים שאתם מקבלות פה הם יחסית בקטנה, ביחס למה שאתם מקבלות שם, אז אם זה חשוב לכם, תשקיעו בעצמכם את וצפרו גם לחברות, אנחנו באמת, מבחינתנו המשימה שלנו זה להביא עוד נשים לעולם הנדל"ן, להביא עוד משקיעות, לייצר עוד יזמיות, לכבוש את השוק הזה. ממש. הוא יותר מדי גברים שם. זאת השליחות שלנו, אז בואו תעזרו לנו בזה ותצטרפו אלינו. יאללה, ביי בינתיים. ביי.